טוב, בעזרת השם נתחיל. כולם יכולים לכהן גם לסעודה רביעית של דוד המלך. מה עשיתי? עשית כבר? אשמח מאוד לשמור על השקט, שנעשה את זה בצורה הכי יפה, יש לצדות קשב וריכוז. בעזרת השם פה אנחנו נדליק נר לעילוי נשמת ונביא צדקה. לעילוי נשמת בצורה. יהי רצון מאוד השם שהצדקה הזה תהיה לעילוי נשמת מרת ימי עטרת ראשי אורלי בת צאן ואברהם, ויהי רצון שזה יהיה לעילוי נשמתי. טוב. מה קרה? למה כולם בהלם? לא הבנתי. נתחיל. אוי להם לאבות שמצפים על בניהם שיבדו ויעלו עם באר שחת. מי שאומר, המסכת ראש השנה אומרת, האומר סלע זה לצדקה ושיחיו בניי ושאני אזכה בזה לחיים הבא, זה צדיק גמור. שלא מסתמך על האחרים, לא מסתמך על הילדים שלו, שהוא יודע שהוא צריך גם להביא בעצמו. גם החפץ חיים אומר את זה, בתורת הבית שלו, כל אדם צריך לסיים משניות לעילוי נשמתו, לא לסמוך על אף אחד אחר. אז אני לא יודע אם מישהו יגיד עלי קדיש, ואני גם כן לא יודע אם מישהו יפעל לעילוי נשמתי, ולמדנו במסכת קידושין, אמר רב יוסף, מצווה בו ויותר יהיה בשלוחו. כל אחד צריך להבין שהמצווה היא דווקא בו, לא לחכות לשליח אחר שעשה את העבודה שלו. שליח לא דומה לבעל בית. האדם צריך להתפלל כל ימי חייו, שכאשר הוא יתבקש למסור את נשמתו, שיהיה מי שיעזור מלמטה, מעולם שבו ניתן לתקן. העולם הזה זה עולם העשייה, פה ניתן לעשות, שם שואלים למעלה, כבר מאוחר מדי. אז היום בעזרת השם הגענו לכאן להנציח את מרת ימי עטרת ראשי, אורלי בת צאן ואברהם, שנלקחה לנו לפני 6 שנים. השנה איבדנו גם את מייסד המשפחה שלנו, מור סבי, אברהם בן אג'יה, שנלקח ביום 9 באב, יום חורבן בית המקדש, יום אבלנו, יום חורבן ביתנו. בעצם זה היום הכי עצוב בלוח השנה היהודי. וכמו שהזכרנו בשנה שעברה את מנהלת הקדיש, שיכולה לפעול עצומות לעילוי נשמת יקירנו, אמי וסבי ז"ל הותירו אחריהם נכסים רבים. יש פה המון נכסים שלהם. והחל מרגע פטירתם, רק הנכסים שהשאירו פה יכולים להעלים להם את הפירות. כי כשעולים למעלה הכל מדוקדק. אז ברוך השם תהיות לאל עליון שזיכה אותי ואת משפחתי, להתעורר כחלק ממה שעברנו וכזכות למי שהותירנו. ויהיה רצון שגם דבר התורה שנגיד הערב, בסיום המסכת, יעלה אותה מעלה. אז היום בעזרת השם אנחנו מסיימים מסכת קידושין. אז רגע לפני שנתחיל אני אנסה להסביר את המילה קידושין לעניות דעתי. מה זה בעצם קידושין? אז קידושין זה בעצם מושג, ככה אני חושב, של קניין. מה הכוונה? שפה תהפוך את הקניין לדבר מהותי אצלך. בקשר הדוק וחזק. לאו דווקא נישואים וחתונה. זה לא דווקא קידושין. ולמדתי ממוריי ומביניהם ממרת אמי ומור סבי שאת החיים צריך להאריך לא פעם ולא פעמיים. תמיד היה חשוב להם לשרת דברים כי את החיים האלה צריך להאריך. כך שזה נראה ונשמע ממש כמו קידושין. לימדו שצריך לקדש ולהשקיע כל רגע ורגע בחיים האלה. מסופר המלך אלכסנדר, המלך אלכסנדר היה מלך שכבש המון ארצות. בא אליו השמש שלו, אמר לו, תגיד המלך, יש לי שאלה אליך. אני רואה אותך שאתה כל היום כובש ארצות וזה, אבל איך המלך לא ישן? למה אתה ממית כל כך בשנתך? המלך אמר לו, תשמע, אני רוצה לישון, אבל ברגע שאני הולך לישון אני צריך להוריד את הכתר. ברגע הזה אני מבין שאם אני הולך לישון אני כבר לא מלך. אני לא רוצה להוריד את הכתר, אני רוצה להישאר להיות מלך. אז מה אנחנו נגיד? שאנחנו עוסקים בחיי שעה. מה אנחנו נגיד? שאנחנו עוסקים בחיי שעה ומניחים את חיי העם הבא. זה בא בכלל הדברים שאנחנו צריכים בכלל לעסוק בהם. השיינו במסכת קידושין. אלו דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לעולם הבא. ואלו הם כיבוד אביהם, גמילות חסדים, הכנסת אורחים, הבאת שלום בין אדם לחברו, ותלמוד תורה כנגד כולה. אנחנו אומרים את זה גם כל בוקר בקורבנות, ויש לו תוספת הבאת שלום בין אדם לחברו, בעיני יש לי אשתו האמת, אבל המשנה אמרה רק את זה. והיום אנחנו נתמקד במשהו עקרוני במשנה שאמרנו. מישהו רוצה לנחש בין אנחנו הולכים לדבר היום? מישהו רוצה לנחש בין אנחנו הולכים לדבר? אז אמרנו שיש כיבוד אביהם, גמילות חסדים, הכנסת אורחים, הבאת שלום בין אדם לחברו ותלמוד תורה כנגד כולם. על מה מדברים היום? כיבוד הורים. וואלה, יפה.
רגע, מה תקבל ציפיתי? אז הערב, בעזרת השם, כמו שאמרתם, אנחנו נתמקד בשני דברים. כיבוד הורים, ואי אפשר להזניח את התורה. תורה כנגד הכל, אז גם תלמוד תורה, לא נפסוק על זה. ואם אנחנו חושבים שכמו שהדרישה קלה, ככה גם ביצוע קל, נצטרך לחשוב פעמיים. על מנת לזכות בדברים האלו, צריך לקדש את חיינו, ולהקדיש את חיינו למען המטרה הזאת בכלל. אז מי שחושב שהוא מכבד את ההורים שלו, בסוף הדרשה, בואו נראה מישהו יגיד שהוא מכבד את ההורים שלו. אז מספר מוסכת שלנו, רבי טרפון. רבי טרפון, הייתה לו איזשהו אימא אחת, שכל פעם שהיא רצה אותה למיטה, רבי טרפון היה מתכופף, היא הייתה לו לאגן, והוא לקח על המיטה. רבי טרפון השתבח בזה, הלך חכמים בית המדרש, אמר לחכמים, ראיתם מה אני עושה? אמרו לו חכמים, רבי טרפון, אם אתה חושב שהגעת לכיבוד הורים, עדיין לחצי לא הגעת. עוד מסופר רבי טרפון, במסכת, בתלמוד ירושלמי, שם הוא מופיע שלא רק זה עשה לי מעניין משהו, יום אחד אמא שלי לימדה משהו בחצר. החצר של פעם זה לא חצר מרוצפת בכל מה שצריך, אלא מה? הכל מלוכלך, הכל זוהמה. רבי טרפון הלך, ידע שאמא שלו צריכה לחפש דבר בחצר, הלך אחריה ושם ככה את הידיים מתחת, שתלך לו על הידיים. זה כיבוד הורים שהיו לו. ועדיין יש טעימה, איך החיים אומרים לו, עדיין לא הגעת לחצי כיבוד הורים? מה אנחנו עושים? אז באמת צריך לתרץ את זה, כי זה עדיין קצת קשה. אז מספרים, יש אומרים, שחכמים ידעו, שאם יגידו לו שאתה עושה כיבוד הורים, ידעו שזה התיקון שלו, וממילא התיקון נגמר, והוא יצטרך לעזוב את העולם. לכן אמרו לו, עדיין הגעת לחצי. ויש לנו גם את התירוץ של בן איש חי, בן יהודה, איך אפשר שלא להביא אותו. בן איש חי אומר, קבל את אביך ואת אמך, נרמס באותיות כבוד. בין אם מגיע לו כבוד מצער הגוף, כמו רבי טרפון שהיה מצייר את גופו, בין אם מגיע לו צער מצד ההמון, כגון שזרקו לו ארנק לים. כי החכמים אמרו לרבי טרפון, נתן לגעת לחצי כבוד. קרה לך במקרה שאמא שלך לקחה לך את הארנק וזרקה אותו לים, היה לך כל כך סטפות בתוך, קרה לך ואתה לא החלמת אותה. הגעת למצב כזה? אז גם כאן, אז הבן איש חי אומר, אז באמת יש לנו שתי צערים, צער אחד מצד הגוף, צער אחד מצד הממון. והיינו, הוא אומר כי כבוד זה בעצם גימטריה של לב, ולב גימטריה זה וואי, פעמיים וואי. וואי אומרת הגמרא מסכת מגיעים לא טועה, וואי אין וואי אין לשון צער, כמו שעכשיו יש לנו את פרשות, וישב וישתר ויצא, כל זה, כל הפרשות של יעקב, ידוע שהכל זה בצער היה. יעקב אבינו עבר צער גדול. אז באמת, הבן איש חי אומר, באמת וואי אחד הוא הגיע אליו. וואי אחד מצד צער הגוף, הוא הצליח. אבל את הוואי השני מצד הממון, אותו הוא לא עשה. לכן אמרו רחמים, עדיין לא הגעת לחצי כיבוד הורים. לא סתם ירושלים אומרת שזה מצווה חמורה שבחמורות. ולא סתם גם זכתה להיות הדיברה החמישה. נכון? בעשרת הדיברות לדיברה החמישה. קבל דרך ואת אמך, למען ימכון ימי חייך. רבי יוחנן אומר, אשרי מי שלא חמאן. מה זה אשרי מי שלא חמאן? צריך להבין. רבי יוחנן אומר, אשרי מי שלא הכיר את ההורים שלו. אשרי מי שלא ראה אותם. שכן מצווה כל כך קשה לעשות אותו ואשריו. רבי יוחנן, שאמא שלו הייתה מעוברת, אבא שלו נפטר. שאמא שלו ילדה אותו, אמא שלו נפטרה. הוא גדל יתום. והוא אומר לנו את הדבר הזה, שאשרי מי שלא הכיר את ההורים שלו, מרוב שהמצוות דבר חמורה, ולפעמים אנחנו נענשים על המצוות האלה אחד. ועכשיו השאלה, כמה באמת צריך לכבד את ההורים? מה הגבול לכבד את ההורים? איך למדוד את זה? אז באמת שאלו את רבי אליעזר, עד אחד כיבוד הורים, כמה צריך לכבד? אמר להם, בואו נראה דרך ארץ, צאו ויראו מה עשה איזה עובד כוכבים אחד. מאשקלון, גם בתקופת הגמרא, תקופה לפני 2000 שנה, היה אשקלון, אותו מקומות היה. צאו ויראו מה עשו אותו גר הזה, שמו היה דמה בן נתינה, היה גר באשקלון. אמר להם יום אחד, היה חסר אפודים לאפוד של הכהן הגדול. הלכו אליו, ידעו שיש לו אבנים. אמרו לו, תשמע, אנחנו צריכים אבנים לאפוד. אמר להם, אין בעיה. יש אומרים, החכמים רצו לקנות את זה ב-60 ריבו, יש אומרים ב-80 ריבו כסף. בואו הרבה כסף רצו להשקיע בדבר הזה. הלך איתם, המפתח של המחסן היה אצל אבא שלו, הלך אל אבא שלו וראה את אבא שלו ישן על המפתח. אמר לחכמים, אני מצטער, אבל אני לא יכול להגיד את אבא שלי. לא יכול. ביטל אותם. ביטל את הכסף, לא אכפת לו משום דבר.
אומרת הגמרא לשנה אחרת, הקדוש ברוך הוא הביא שכרו. הקדוש ברוך הוא לא מכפר שום בריאה. הביאו לו שכרו, מה עשה לו? הביאו לו פרה אדומה בעדרו. באו חכמים, היו צריכים את הפרה אותי. הלכו אליו לקנות את הפרה. אמרו לו, תשמע, אנחנו רוצים את הפרה ממך. אמר להם, תשמעו, אני יודע, כמה כסף שאני ארצה אתם תביאו לי. אתם צריכים את הפרה הזאת. אבל אני מבקש רק את הכסף שהפסדתי בשביל כיבוד אב שעשיתי. אני רוצה את ה-60 ריבוע כסף הזה. זה מה שאני מבקש. על זה אמר רבי חנינא, ומה שאינו מצווה ועושה, הרי הגוי הזה הוא לא מצווה בכיבוד הורים, והוא עושה וקיבל שכרו. כך מצווה ועושה, כך אנחנו שמצווים כיבוד אביהם ועושים את המצווה הזאת, על אחת כמה וכמה, שכן לא יהיה גוי כמו שאמרנו. ואנחנו עוד יהודים ואנחנו מצווים בדבר הזה. אז באמת שהיינו חכמים, 3 שותפים יש באדם. הקדוש ברוך הוא אביו ואמו. בזמן שאדם מכבד את אביו ואמו, הקדוש ברוך הוא אומר, מעלה אני כתוב, כאילו דרתי ביניהם וכיבדוני, כיבדו אותי. צריך להבין מה זה, הקדוש ברוך הוא מוותר על הכל רק לכבד את ההורים. הגמרא מביאה כמה עבודות ככה, הגמרא אומרת, גלוי וידוע, לפני מי שאמרו היה עולם, שבן מכבד את אמו יותר מאביו. למה? מפני שהיא משדלתו בדברים. לפיכך הקדים הקדוש ברוך הוא כיבוד אב לאם, שנאמר כבד את אביך ואת אמך. כי כיבוד אב צריך, כי אמא באמת אנחנו מכבדים. וגלוי בידו לפי מי שאמר והיה עולם, שהבן מתיירא מאביו יותר מאמו, מפני שהוא מלמד אותו תורה. לכן הקדים הקדוש ברוך הוא את מורה האם למורה האב, שנאמר איש אמו ואביו תיראו. אז באמת, רואים פה את גודל העוצמה הזאת של המצווה הזאת. נביא את רבי אליעזר פאפו, מפלא יועץ, ערך כיבוד אביהם, כמה דברים שהוא אמר לגבי הדבר הזה. אומר רבי אליעזר פאפו, אין אמת, זה נכון מאוד. חמור מאוד החיוב הזה של כיבוד אביהם, עד שלא כל אחד יכול לצאת כראוי במצווה הזאת. עד כדי כך שלמדנו מה שאמר רבי יוחנן, אשרי מי שלא הכיר את ההורים שלו. אבל כל אדם חייב לעשות את זה בכל כוחו, כל אשר יש לו כדי לכבד את ההורים שלו. אף על פי שאף שמחל כבודו כבודו מחול. אבל מכל מקום הוא נענש בדיני שמיים. על כך שבר הציווי הבורא. אז באמת, בן אדם יכול לבוא לצייר את ההורים שלו ולבקש סליחה וימחלו לו. אבל דיני שמיים יש רשימו. למה? הקדוש ברוך הוא אמר בדברה, כבד את אביך ואת אמך. ואתה לא עשית את זה. יש רשימו. אפשר ללמוד ככה מהרבותינו הקדושים. יעקב אבינו התקצרו ימיו 22 שנה שהוא לא שימש את אביו. יוסף הצדיק התקצרו שנותיו, אבל ששמע שהיו אומרים לו האחים שלו ואמרו לו, עבדך אבינו, והוא שתק ולא הגיב להם. מצוות הכיבוד מחייב אותנו, אפילו אם אמרו לנו ההורים על ימין שישמאל ועל שמאל שימין. אפילו אם טועים. זה דבר רע שיש מחזיקים עצמם לחכמים יותר מאביהם ואימם. והתורה אמרה בישישים חוכמה ואורך ימין תבונה. וכך כתוב, דרך איש קציר להביא ישר בעיניו. והורתן לברות אומרת, בינתך אל תישען. אז מי אנחנו שעכשיו אנחנו יותר חכמים מההורים שלנו? אז אפילו אם הוריו חסרי ידע, גזרת הבורא עומד לשמוע בקולם, ושאול להכיסם שאפילו אם יעשו עמהם משהו שלא כהוגן, זאת חוקת התורה. זה מה שקדוש ברוך הוא ציווה. כמו ששאינו, עד אחד כיבוד אביהם, עד שיקום קטר ענק, מלא ביהלומים, יזרקו לים, ולא תחלים אותם. עד היכן כיבוד הורים, עד שם. והרי כמה מהות אדם מפזר, לעשות מצוות פתיחת ההיכל, מפזר את המהות שלו, להיות צנדק, פתיחת הפרנסה, בחגים, זורק המון כספים. אם היה יודע שהמצוות האלה בכלל לא מהתורה ואפילו גם לא מדרבנן, אבל מצוות כיבוד אביהם זה מדאורייתא. אם היה לעשות את המשקל נכון במה לבחור, זה אחרת לגמרי. ראוי לכל אחד, אומר רבי אליעזר מפאפו, ראוי לכל אחד, לא שירצה שההורים שלו יבקשו מהם משהו, ראוי לכל אחד שיתהווה, הוא צריך את התאווה שיהיה לו, ושאבא שלו אמא שלו יבקשו ממנו משהו, כדי לקיים מצווה ולעשות מצווה דאורייתא. ואפילו אם הדבר קשה, ירגיז יצר הטוב על יצר הרע, ולא יאחר מעשותו, שמא יקדמנו אחר, שמא יבוא אח אחר ויעשה את מה שאבא שלו ביקש. לקבל את המצווה הזאת. ולפי צער האגרא, לפי גודל הצער, ככה גודל השכר. ואוכל פירות בעולם הזה, שיהיה לו בנים מהוגנים. זה סגולה של רבי אליעזר פאפו ועוד כמה. אנחנו תכף נרחיב על זה יותר. הוא אומר, ואילולא מצווה זו, כמה האדם צריך להתייגע בשביל לזכות לכך. אז באמת, כמה אנחנו עוקבים אחרי הילדים שלנו, רואים איפה הם הולכים, מחפשים לראות שהם אוכלים דברים כשרים, שחד זה שלא יתאמו אותם, רואים שאין להם טלוויזיה, ומה שאנחנו לא עושים בשבילהם. מה אנחנו לא עושים בשבילהם? שיגדלו טוב ומתפעלים להם קשה.
אילו היינו יודעים שאם אנחנו מכבדים את ההורים, זה כבר סגולה בתוקה, ולא רק של רבי אליעזר בן פאפא, אנחנו יכולים להיות כמה, שזה מה שיגרום שההורים שלך יגדלו בדרך הנכונה. כי איך אומר רבי אליעזר פה? זה מה שיגרום לו שיהיו לו בנים מעוגנים. ויעולי מצווה זו כמה אדם מתייגע בשביל הדבר הזה. אז כל אחד צריך לדעת מה בעצם רצון אביו, ואם את הבן השם חיינו באושר, ואבא שלו אני, עליו המצווה לפרנס אותו. בסדר פנים יפות. וכן צריך לצאת לכל בני הבית בכל תוקף להיזהר בכבודם. ויש בנים שבטוב עם הורים, אבל מי שנשא אישה, קלה קמה בחמותה, מסיתה את בעיה נגד הוריו, יש דברים כאלה, אבל האיש שיראה את השם ראוי לו לגור באשתו, לשתקה ולהפיס אותה, ושבבית בצד ופינה, להגיד לך בעצם מה הדרך הישרה. להוכיח אותה בדבר הזה. אז עכשיו ידענו על כל הדברים האלה, כמה זה כיבוד הורים, יש לי שאלה. לדעתכם, מה יותר גדול? מה הזמן הכי נכון לכבד את ההורים? מה הזמן הכי ראוי לכבד את ההורים? בחיים? כל הזמן? במותם? במותם? יש הסכמה? עיקר הכבוד הוא שיהיה מכבדו, זה רבי אליעזר בן פאפא, זה לא המילים שלי. עיקר הכבוד שיהיה מכבדו במותו. וכל אשר בכוחו, במותם, סליחה, וכל אשר בכוחו. לעשות להם נחת רוח יום יום ולא ישכח, לא ישכח אותם לרגע אחד. לא כמו הרבה אנשים עמי ארצות וכו' שאינם זוכרים את אביהם ואת אמא שלהם, אלא רק ביום היורצייט, ביום הפטירה. שאומרים קדיש, נותנים מהצדקה, לומדים קצת. אז אמרנו בתחילת הדרשה, אוי להם לאבות שהם מצפים על בניהם שיבדו ויעלו מבאר שחת. יש ילדים שאומרים את הקדיש במבוצע. יש הורים שאומרים את ההפטרה בשגיאות. מי יבין עד שבגותים בכלל לבטלה? או שואלים שץ, אבל בכלל הם לא רואים בכלל להיות שץ. עד שחורשני שבמקום עונג, הם גורמים חילוף אותיות נגע. כך ראוי לכל אחד ואחד אצל חכם שילמדו אותו במה אתם עושים את ההפטרה נכון, איך עושים קדיש נכון, ולא סתם אפשר לרוץ על הדבר הזה. ואם גם מישהו לא יודע, הוא צריך להזכיר מישהו שעושה את הדברים האלה. אומר רבי אליעזר בן פאפא, ראוי לכל אחד שתהיה דייקונו של הוריו, חלוקה בפניו, וידמה כאילו הוא צועק מרה מתוך אש להבה ואומר, בני ידידי חנוני חנוני, הצילו בחרב נפשי מיד כלב בחייתי, תצילו אותי, תעזרו לי, תתפעלו עליי, תבקשו עליי, תתנו צדקה, תלמדו, אל תשכחו אותי. ואף אם הוא חושב שאבא שלו צדיק גמור, ובאמת טוב לו בשמיים, ידמה שמה שהוא עושה בשבילו, כאילו הוא נותן לו מהתמים שהוא בעבורו יבחרו, שאבא שלו בשמיים יעזור לו. וכן לא יגרע אפילו יום אחד מחייו לומר קדיש, גם אחרי שנה, אומר רבי אליעזר בן פאפא, לא מפסיקים להגיד קדיש. ולתת צדקה עבור נפש הוריו יום יום. ומה טוב שיהיה שגור בפי לומר יום יום, יהי רצון לפניך, השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, שתקבל לחיים ברצון כל מעשה הטוב אשר אני עושה, בין במחשבה, בין בדיבור, בין במעשה, ויהיה הכל לזכות ומנוחה ועילוי נפש רוח ונשמה של אבי ואמי וחמי וחמותי וכדומה. יהי רצון שתהיה נפשנו צורה בצור החיים, ובזה יישא ברכה מאת השם מנפש הוריו. ואשרי האיש שלא יצפה שולחן בניו ויקיים את הפסוק ויודוך כי ייטב לך. שעד כאן תמצית לסיכום דבריו. עד כאן רבי אליעזר בן פאפא. אז באמת בשולחן ערוך נפסק כהלכה, אז אדריכל מורה, מה נפסק כהלכה? כמה אני צריך לכבד את ההורים שלנו? ההלכה אומרת, היה הבן לבוש חמודות וישב בראש הקהל, ובא אביו ואמו וקרעו בגדיו והיכו על ראשו וירקו בפניו, לא יחלימו אותם אלא לשתוק וירא מן המלך, מלכי מלכים שציווהו בכך. בן אדם נמצא עכשיו הופעה ענקית, יושב במקום הראשון, לובש עכשיו נאי קדידס, כל המלאכי חבלה האלה, לא יודע בדיוק מה, ויושב בראש הקהל, ובא אמא שלו, אבא שלו, וירקו בפניו, ויתנו לו סטירה לראש, זרקו לו, קראו לו את הבגדים, מה הוא צריך לעשות? לשתוק. וירא מן המלך מלכי המלכים שהוא ציווה אותו בכך. אומר הבן איש חי, אמרו רבותינו זיכרונם לברכה, 3 שותפים יש באדם, אמרנו, הקדוש ברוך הוא אבי ואמו, ולכן כל 24 שעות צריך לחלק אותם, 8 שעות לקדוש ברוך הוא, עוד 8 שעות לאבא, עוד 8 שעות לאמא. זאת אומרת 16 שעות לאופנים הגשמיים, כך אומר הבן איש חי. ובאמת נראה לי פה שהחלקים של אבא ולאמא יותר גדולים משל הקדוש ברוך הוא. אם כל זה הקדוש ברוך הוא ברוב רחמיו, הוא רוצה בכך. למה? שיהיה לו מה זה כיבוד אביהם.
הקדוש ברוך הוא מוכר על כבודו וכבודם של אורך. ועל כן דבר זה עמד האדם מוסר כמה וכמה צריך הוא לשמור מצוות כיבוד אביהם ומורם, ובעוונותינו הרבים יש כמה בני אדם אף על פי שהם מדקדקים במצוות ובלימודי חסידות הם מקהילים במצווה זו ביותר, הם בכלל לא שמים לב לזה ודולים אנשים כאלה. והנה באמת מלבד שכרה העצום והנורא שכבר למדנו, יש ללמוד מעובדות רבי יהושע בן אלעם עם נעשה קצר, כל הדברים של הבן איש חי, שאומר המעשה הזה נזכר לספר הדורות. הנה עוד נמצא באדם טעם חזק וגדול בחיוב של על פי השכל ועל פי נימוס העולם ודרך ארץ אשר נמצא אצל כל מין דת ודת אשר לא בישראל המה, ולכן אמרו אבותינו בגמרא הדרכן כיבוד אביהם והשיב צא ולמד מה עשה איזה גוי אחד באשקלון. כלומר דבר זה לאו דווקא מדברי תורה ודברי חכמים, אלא אתה יכול אפילו ללמוד אותו בדתות אחרות, לא רק פה אצלנו. תלמד כמה ראוי לזנו הדבר הזה. ואם כבר הבן איש חי הביא מעשה נעשה קצר, הייתי חייב לחפש אותו לראות מה זה מעשה נעשה קצר, מה קרה שם בכלל. וזה לשונו של ספר הדורות. ספר הדורות מספר על רבי יהושע בן אלעם, הוא היה גדול דור, הוא היה תלמיד חכם עצום. יום אחד הוא הולך לישון והוא חולם חלום. בחלום מראים לו ואומרים לו, תשמח בלבבך, שאתה ואנס הקצב, מושבו ומושבך בגן עדן, וחלקו וחלקך שווים כאחד. התעורר רבי יהושע ואומר, מה קורה פה? אנס קצב, אני גדול דור, שווים כאחד, אותו מקום בגן עדן, מה קורה פה? אומר רבי יהושע, אני מיום שנולדתי, תמיד הייתי ביראת קונים, ולא עמלתי כל חיי אלא בתורה. לא הלכתי 400 בלא ציצית ותפילין. היו לי 80 תלמידים, ועכשיו שקולים מעשיי ותורתי עם אותו קצב? שלח את תלמידיו ואמר להם, תדעו לכם משהו, אני לא מתכוון להיכנס לבית המדרש, עד שלא הולכים לראות מי זה נעש הקצב הזה, מי הוא ומה הוא. מיד הלך עם תלמידיו מעיר לעיר ושאל, מי זה נעש הקצב, מי הוא, מה הוא. עד שהגיע ומצא אותו, הגיע לעירו. וכשנכנס מיד לעיר, שאל מיד את בני העיר, היכן נמצא ננס הקצב? אמרו לו, למה אתה מבקש אותו? אתה חסיד, צדיק, גדול דור, למה אתה שואל איש כמוהו? אמר להם, מה מעשיו של אותו אחד? אמרו לו, אדוננו, ממנו אל תשאל. לך אליו ותשאל אותו מה מעשיו. אנחנו לא יכולים לענות לך. הלכו הם בשבילו, ואמרו לו, רבי יהושע בן אלעם שואל אותך, גדול הדור נמצא פה ומחפש אותך. אמר להם ננס הקצב, מי אנוכי ומי אבותיי? מי אבותיי בישראל שרבי יהושע גדול דור שואל אותי, מה הזכות שלי שגדול דור בא אליי? אמרו לו, בוא איתנו מיד, הוא צריך אותך. חשב בלבו ואמר, ודאי, כל מה שאומרים משקרנים. לא ילך איתכם, אני לא יכול לבוא. מעט חזרו לרבי יהושע, אמרו לו, אתה אור ישראל, ואור עינינו עטר את ראשנו. איך שלחת אותנו בשבילו? הלא הוא לא רצה ללך איתנו בכלל. אמר להם, תדעו משהו, אני לא מתכוון לשבת עד שאני לא פוגש אותו. הלך רבי יהושע בעצמו אצל ננס הקצב, ונפל ננס הקצב על פני רבי יהושע ואמר לו, מה יום יומיים שנר ישראל עומד אצלי, שעטרת ישראל בא לפני עבדו? אמר לו, דבר יש לי לדבר עמך. אמר לו, דבר, מה יש? אמר לו, תגיד לי, מה מעשיך ומה מלאכתך? אמר לו, אדוני, אני קצב, ויש לי והם זקנים ואינם יכולים לעמוד על רגליהם, ובכל יום ויום אני מלבישם ומאכילם ומחליצם מידי. מיד עמד רבי יהושע ונשקו על ראשו ואמר לו, בני, אשריך ואשרי גורלך, ומה נעים ואשרי חלקי, אני אשרי שזכיתי להיות בחלקך, אשרי שאני נמצא איתך בגן עדן, לא אשריך, אשרי. תראו מה זה המעשה הזה של כיבוד הורים, ושהיינו את זה בירושלמי. אמר רשב"י, אמר רבי שמעון בן יוחאי, גדול כבוד אביהם שיחמיא בו הכתוב מכבוד המקום, שבכבוד המקום מה כתוב? כתוב קבל את השם מעונך, מהממון שלך תכבד את הקדוש ברוך הוא. אם ייתן לך הקדוש ברוך הוא בית, שים מזוזה. אם ייתן לך טלית, שים ציצית. אם ייתן לך ממון, תעשה צדקה. אבל לכבוד אביהם אין שיעור. שאפילו אם אין לך כלום, אתה צריך לטחון בריחה בשביל להביא להורים שלך. כי רשות קבל את אביך ואת אמך. אין פה איזשהו גבלה, אין משהו שמגביל אותך. וכך כאן מפרשת השבוע, פרשת וישב, שבא לנו לטובה, יש המון דוגמאות לכיבוד הורים, ונביא כמה. בפרשה יש סיפור מרגש הנאמר על כיבוד הורים,
דרך יהודה. כאשר יוסף נמכר על ידי האחים, יהודה יורד מגדולתו. בהמשך, כאשר יעקב לא מסכים לשלוח את בנימין למצרים, יהודה לוקח אחריות ומתחייב לשמור עליו. הוא אומר ליעקב, לאבא שלו, אומר לו, אנוכי הרבנו מידי תבקשנו. אני מוכן להשיג את העולם הבא שלי, אני אעשה הכל, אני מחזיר אותו חזרה אליך. תן לי אותו, אבא. הוא אומר, אני מוכן לוותר על כל הילדים שלי, כל מה שיש לי, אבא. זה מראה לנו דוגמה נפלאה על קירות הורים. זה מראה לנו על הכאב העמוק שיש בכלל לאבא, על אובדן הבן שלו יוסף. זה מראה לנו אחריות מלאה על בנימין שאומר את זה בכלל יהודה. וזה מראה לנו גם כמה הוא מוכן להקריב את עצמו למענו של אביו. ובהמשך כשיוסף דורש להחזיק את בנימין, יהודה נושא נאום מרגש ומוכן למסור את נפשו למען אביו. זה מביא מופת של כבוד אביהם מתוך אהבה, הבנה ומסירות נפש. ועוד דוגמה מובהקת היא דוגמת יעקב, כאשר הוא שומע על מה שבכלל קרה ליוסף. כאשר הוא שמע מה שקרה ליוסף, מה רשום שמה? ויקרא יעקב סמלותיו, ומאין להתנחם, כי ירד אבן בנו שאולה. יעקב ישר ירד לאבלות. מה אנחנו לומדים על כאב ההורי מפה? לומדים על הכאב ההורי כמה הוא קדוש, יש לכבד את רגשות ההורי, גם אם לא מבינים אותם בכלל מה הוא רוצים, צריך לכבד. אסור לעשות תרגיע, אפילו הוא שבור בכוחו. וצריך להיות רגיש למצבו הנפשי של ההורים. הלכה למעשה כיבוד הורים פירושו לתת מרחב רגשי להורים, להקשיב ולא לעשות לתקן, או להוריד מהעצב של ההורים. במסכת קלה, בדף כ"ג מצוין, 7 שנכנסו לגן עדן בחייהם. על כל אחד ואחד מהם אפשר לדבר בערובות כמה דברים נפלאים, אבל היום אנחנו נדבר רק על אחת מהם, שקשורה לפרשת השבוע, על שרח בת אשר, שהייתה נכדתו של יעקב אבינו עליו השלום. אומרים שבזכות מצוות כיבוד ההורים שהייתה לה, היא זכתה להיכנס בחייה לגן עדן. לאחר שנים בהם יעקב חשב כי בנו אהוב יוסף נטרף למוות על ידי חיות אכזריות, פגשו האחים את יוסף בתור שליט במצרים. יוסף ביקש מהם למהר הביתה ולהביא עמם את אביו הזקן. וידעו כולם כי מספרו ליעקב שיוסף חי מהתרגשות יוכל לצאת נשמתו. מסופר מדרש שמיד שרח בת אשר לקחה כינור והתחילה לשיר לחוץ לעולו. עוד יוסף חי והוא מלך במצרים, יש לו 2 בנים. מי המשך? איזה איך זה הולך? אין לי קצב, מה נעשה? וככה עד שיעקב אבינו שמע ומיד חזרה אליו השכינה בזכות שרח בת אשר. נתן בן עוזיאל מביא בתרגומה לתורה את המשפט הבא. הוא אומר בזכות שמסרה שרח ליעקב שיוסף חי, היא זכתה להיכנס בחייה לגן עדן. הקדוש ברוך הוא יזכה אותו לכבד את הורינו, כי כל לכבד את הוריו לכבד את השכינה. ולצערנו לא תמיד דבר קל, והעצם מכביד, והתאוות גוברות, עד שמה יכול להיות הכלי רומח בידינו. אבל למעשה, כן יש לנו כלי רומח, כן יש לנו עזרה. רק צריכים לנצל את הדבר הזה. שבשעת פטירתו של האדם, אין נביאנו לאדם לא כסף ולא זהב ולא אבנים טובות ומרגליות, אלא מה? תורה ומעשים טובים בלבד. מעשה באדם אחד שהיו 3 חברים טובים. החבר האחד היה החבר הטוב ביותר שהיה לו, אשר עמו היה רוב הזמנו בילה איתו. החבר השני גם חבר טוב, אבל מדי פעם היו נפגשים. החבר השלישי, חבר רחוק מאוד. לעתים ממש רחוקות היו נפגשים. והנה ביום מן הימים הגיעו שוטרים לתוך ביתו של אותו אחד. ובפיהם הייתה פקודה שעליו להתייצב מיד לפני המלך. אותו האיש הזה מיד נאחז לפי ברכיים. גופו רעד מרוב פחד. אמר כנראה לשמוע על המלך, על הברחת מיסים, דברים שעשיתי. אוי אוי, מה יהיה בגורלי? מיד רץ לביתו של חברו הקרוב ביותר ואמר לו, אנא בוא איתי למלך, תמליץ טוב בעדי, אני צריך את העזרה שלך. אמר לו החבר, אני מצטער, איני יכול. אני אראה לעצמי, אני מפחד עליי. בפחד נפש רץ האיש של חברו השני. ביקש מה שיתייצב עמו לפני המלך, השיב לו, אני אלווה אותך, אבל עד שער המלך. אני לא יכול להיכנס איתך פנימה. גם אני מפחד. בצער לו אותו האיש הזה הלך לחבר השלישי, החבר הרחוק, החבר שאיתו נפגש איתי ממש רחוקות. ואמר לו, בבקשה, בוא איתי למלך, אני צריך את העזרה שלך, אני מפחד. אמר לו החבר, בוודאי אני בא איתך. אני רץ לפניך עוד לפני המלך, ואני אמליץ טוב לפניך. אני אעשה כל שביכולתי כדי להציע אותך. אומר המדרש בפרקי דרבי אליעזר, לאדם בימי חייו ישנם 3 ידידים. הראשון, הכסף. כל ימי חייו רדוף הוא להשיג עוד כסף ועוד כסף ועוד כסף, ניצת החמה ועצת הנשמה. כן, אוהב כסף וישבע כסף. כדי לצבור עוד ועוד כמה הוא רוצה לצבור. הידיד השני, מי זה הידיד השני? משפחתו וחבריו. אשר גם להם הוא מקדיש קצת זמן. ונהנה מבכסתם. והחבר השלישי זה התורה והמצוות. אשר מדי פעם משתדל להיזכר גם בהם. והנה בעת פטירתו מן העולם, החבר הראשון, העמוד שצבא בימי חייו, אינו מועיל לו כלום. ככתוב, לא יועיל לו הון ביום עברה.
החבר השני, משפחתו וידידיו, מלווים אותו. אבל עד איפה הוא יכול לבוא אותו? עד הקבר. מעבר לכך הם כבר לא יכולים להגיע. ואילו החבר השלישי, תורה ומצוות, מה שהוא עשה, רצים לפניו אל בית דין שמע, כדי ללמד על הזכות שנאמר, והלך לפניך צדקיך, הצדקות שאתה עושה ילכו לפניך. וכך גם יצאנו במסכת, מצינו, אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, בניי, בראתי יצר הרע, אבל בראתי לו תורת תבלין. ואם אתם עוסקים בתורה, אין אתם נמסרים בידו. ואם אין אתם עוסקים בתורה, אתם נמסרים בידו. ולא רק שאתם נמסרים בידו, אלא שכל מסעו ומתנו בך, מה שהוא רוצה יעשה בך. אמר רבי שמעון בן לוי, יצרו שאדם מתגבר עליו בכל יום ויום ומבקש לעמיתו כל רגע, ואלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. כל רגע ורגע יצר הרע רוצה להרוג אותנו. כל רגע ורגע יש לנו השגחה מהקדוש ברוך הוא שאנחנו נעמוד, שאנחנו נזוז, שנעשה דברים, כל רגע ורגע. ואם כבר דיברנו בעניין כיבוד ההורים, במצוות אני זוכר לגידול הילדים, אם כבר דיברנו בעניין כיבוד ההורים, עכשיו נצטרך גם לציין כמה דברים שההורים חייבים לנו. אי אפשר לבוא לבקש רק מההורים, צריך גם משהו שיתנו לנו. מה שנצטרך אבל לגידול הילדים דווקא. המשנה שונה ומתנית במשנה שם, מי שירצה שיסתכל לבד, לא צריך לפרט את הכל. אבל כל הדברים האלה נותנים כלים לילד להתמודד בחיים מול אתגרים. מול אתגרים שמגדלים אותו בדרך התורה ומצוות ובדרך ארץ. שכך שהיינו גדול תלמוד תורה, שיביא לידי מעשה. ושהיינו כל הממית את בנו תורה, מעלה עליו הכתוב כאילו למדו לו ולבנו ולבן בנו ולבן בנו עד סוף כל הדורות. וכן יצאו עניין יצר הרע כבר מפרשת השבוע, פרשת וישב. בזוהר הקדוש, אי אפשר שלא להביא את הזוהר הקדוש. חייב להביא את הזוהר הקדוש, אי אפשר בלי הזוהר. הזוהר אומר ככה, כבר בדף הראשון. וישב יעקב בארץ מגורי רבי בארץ כנען, רבי חייא פתח ואמר, רבות רעות צדיק ומכולם יצאים לו השם בוא וראה כמה מקטרגים יש לו לאדם מן היום שהקדוש ברוך הוא נתן בו נשמה להתקיים בעולם הזה. שכיוון שאדם יוצא לאוויר העולם, מיד מזדמן איתו יצר הרע, שנאמר לפתח האדת רובץ. ואני חושב והושע יצר הרע. זאת אומרת, איך שהקדוש ברוך הוא יצא לאוויר העולם, ישר יצר הרע יש לו. ישר יצר הרע. ומביא הוכחה רבי חייא, אומר בוא וראה שכך הוא, הרי הבהמות ביום שהם נולדים הם שורים את עצמם. שים לידם אש, מה יעשו הבהמות? בורחים מן האש. אבל האדם, תינוק, שים לידו אש, מה יקרה? ישר הוא רץ לאש התינוק. למה? כי יצר הרע שרוי בתוכו. מיד הוא מסית אותו ישר לדרך רעה. ולמעשה נאמר, ישראל לא ראית בקודש הבריך הוא חדו. ואי אפשר בזה ולא בזה. ואי אפשר באמת לאהוב את הקדוש ברוך הוא בלי התורה. ואני אספר משהו אישי. בין הדברים שהכי אומרים אותי לבכות על אמא שלי ולהיזכר בה ולהשתוקק לבוא שהיא תבוא כבר, זה הסרטונים שלי איתה, זה התמונות שלי איתה, זה הסרטונים שלי איתה, זה החברות שצברתי, הסיפורים שמספרים לי עליה. זה מה שאומרים באמת החיבור שלי לאמא שלי. וכך שמתי לב שמה שבאמת גרם לי לרצות לחזור בתשובה, זה מה שאני רוצה, זה להידבק בקדוש ברוך הוא, מה שעוזר לי, זה לראות את הזיכרון של הקדוש ברוך הוא. זה רואה את הנהגות השם הגלויות, הנסתרות, זה רואה את התמונות, הסרטונים, הגמרות, כל הדברים האלה. לראות מי הקדוש ברוך הוא ומי אבותיי. זה מה שבאמת עוזר לי להתעורר בתשובה. זה מה שעזר לי למעשה מההתחלה. כי אי אפשר לראות את כל ההודעות האלה, בלי באמת לבכות על הדבר הזה, להבין כמה דברים פספסתי בחיי. אי אפשר להידבק בקדוש ברוך הוא, בלי ללמוד את תורתו. אי אפשר. זה לא יכול להיות. אי אפשר ללמוד את הקדוש ברוך הוא לראות את הסרטונים שלו, אי אפשר. אז בחרתי דווקא לדבר היום בכיבוד הורים, כי אמי שימשה דוגמה למופת, ואני חייב להביא עליה את הזכות. חייב להביא הרבה טובות, ואפילו לא מעט שמעט אני עושה. אך לפעמים התפוח נופל רחוק מהעץ, אני לא מתקרב אמרתי לחי קטן ממה שעשתה בכיבוד הורים שהיה לה. לכן בחרתי דווקא לדבר על הדבר הזה, ואדם שחוטא צריך להביא קורבן חטאת. אומרים ברגע שהוא קורא כבר קורבנות, הוא כאילו הקריב קורבן חטאת. אז אנחנו בעזרת השם שאנחנו עוסקים בכיבוד אביהם, יהי רצון באמת שזה יזכה אותנו, כאילו עשינו כיבוד אביהם. במעט. יהי רצון שנצליח גם להתחזק ביחד בדבר הזה. אז בחרתי בעזרת השם גם להפיץ ספרים שדברים על כיבוד אביהם נמצאים פה בצורה בהירה, מעניינת. כל מי שרוצה לקרוא, אין בעיה, אני מוכן לתת. אז בתנאי שזה לא נשאר בארון. מי שרוצה ייקח אבל לא קורא. אפשר לתת לסדר, אפשר לתת בשבתות, אפשר חופשי. דרך אגב גם את הדרשה,
רשמתי אותה בדף, אפשר גם אותו להרפיץ חופשי, הכל מופיע פה עם המקורות, אולי קצת מתומצתת, אבל זה גם כן נמצא פה. הלוואי ונזכה לכבד את הורינו, שכמו שאמא כיבדה את הוריה, שכן כיבוד הורים אצל אמא שלי היה במקום הראשון. היא סעדה אותם ודאגה תמיד שלהם טוב, וגם הנחילה ככה לכל המשפחה ככה הנחילה, שככה צריך לעשות. היא הנחילה את אהבת החינם שצריכה להיות. כמו שאמר רבנו יהודה, הבן ישחי, היא זכתה לתת את ליבה, שכן לב אמרנו שזה שתי סוגי ואי. ואי מבחינת הנפש, ואי מבחינת הגוף, ובאי מבחינת הממון. היא זכתה למסור את נפשה על מנת לכבד את הוריה, והייתה מוכנה להוציא כל סכום על מנת לרצות אותם. ודגלה במשפט שהנחילה סביב כבר. כסף בא, כסף הולך, כפרה על הכסף. דוגמה מופת הייתה לה לכל המשפחה, מלבד אהבת השם שהייתה לה. כשהייתי הולך נער לשיעורי תורה, כל כך הריץ את הדבר הזה, כל כך שמחה. אז היום אני גם רוצה להודות לאמא שלי, כל מה שהיא נתנה לי, ולבקש ממנה סליחה, ואמור רבי שהאיך אמר טוב ושלטם הנעימים, וכל הקשיים הרדיפות, כל מה שעשיתי. האמת שהתחלתי ראשון את ראשי שאת, קשרתי לאמא שלי, ביקשתי סליחה, ראיתי כמה דברים חמורים. אני קורא איך תמצא לי את הדברים, אבל מי שיקרא את החוברת יבין כמה הדברים כל כך חמורים. אז בעזרת השם עכשיו אנחנו נעשה את הסיום מסכת. נעשה את הסיום מסכת, ממש תכף אנחנו נסיים. המשנה אומרת במסכת קידושין דף פ"ב עמוד א', מתניתין, כל שעסקה עם אנשים לא יתייחד עם אנשים, ולא ילמד אדם את בנו אומנות אנשים. רבי מאיר אומר לעולם ילמד אדם את בנו אומנות נקייה וקלה ויתפעל למי שראש שם היחסים שלו, שאין אומנות שאין בה עניות, והשירות שלו עניות מן האומנות, ולא השירות מן האומנות, אלא הכל לפי זכותו. רבי שמעון בן אלעזר אומר, ראית מימיך חייו ועוף שיש להם אומנות ומתפרנסים שלו בצער, ולא נבראו אלא לשמשני, ואני נבראתי לשמש קוני. אין עוד דין שהתפרנס שלו בצער, אלא שהורדתי את מעשיי והקפדתי את פרנסתי. אבא גוריה איש ציידן אומר משום אבא גוריה, לא ילמד אדם את בנו חמר, גמל, קדר, סבן, רועה וחנווני, שאומנותו אומנות ליסטים. רבי יהודה אומר משמו, החמרים רובם רשעים, והגמלים רובם כשרים, הספנים רובם חסידים, טוב שברופאים, כלום מדין, הגיהנום. והקשה שבטבחים, שותפו של עמלק. רבי נורא אומר, מניח אני כל אמנות שבעולם ואיני מלמד את בני אל התורה, שאדם אוכל משכרה בעולם הזה, ועל כן קיימת לעולם הבא. ושאר כל אמנות אינה כן, כשאדם בא לידי חול, לידי זקנה או לידי איסורים ואינו יכול לעשות במלאכתו, הרי הוא מת מרעב, אבל התורה אינה כן, אלא משמרתו מכל רע בנערותו, ונותנת לו אחרי ותקווה בזקנותו. בנערותו מהו? אומר וקווה השם יחליפו כה, בזקנותו מהו? אומר עוד ימון מסביבה, וכן הוא אומר באברהם אבינו ואברהם זקן, והשם ברך את אברהם בכל. וצינו שעשה אברהם יבין את כל התורה כולה, עד שלא ניתנה, שנאמר, עקב השם שמע אברהם בקולי, וישמעו שבטי מצוותיי, חוקותיי ותורותיי. נביא כמה דברים מהמשמעות כדי להסביר אותם, ואנחנו ממש נסיים. אז רבי מאיר אומר, לעולם ילמד האדם את בנו אומנות נקייה וקלה ובקשר חיים למי שראש שם היחסים שלו, שאין עניות מן האומנות ואין עשירות מן האומנות. למי שראש שלו שאימה עלי הכסף בלי הזהב נאמר שם צבאות. רבי מאיר מלמד אותנו פה כלל, הוא אומר תדעו, כל עבודה, כל פרנסה יכול להיות בעשירות ויכול להיות בעניות. מה צריך לדעת? שהקדוש ברוך הוא מראש ומעשיר, רק מהקדוש ברוך הוא. כל אומנות ואומנות. לכן גם צריך לבחור באמנות שהיא אומנות טובה, ולא אומנות חס וחלילה טורדנית או דברים כאלה. כמו שאמרנו בתחילת המשנה, לא יתייחד אדם עם נשים או דברים כאלה כדומה. תניא רבי שמעון בן אלעזר אומר, מימיי לא ראיתי צביקה יד צערי סבל ושועל חנוונים גם מתפרנסים שלו בצער, והם לא נבראו אלא לשמשני. הם אותו אומר, החיות האלה, לא ראיתי אותם ככה, הם מתפרנסים שלו בצער. הם, הכל מזומן לאדם. הארי הוא לא סבל, הכל מוגש אליו. השועל הוא לא חנווני, הוא לא מוכר, הוא גונב. הם מתפרנסים שלו בצער. תמיד מזומן עליהם, תמיד מזומן עבורם. והם נבראו אלה לשמשני, הם צריכים בכלל לשמש אותי, ואני נבראתי לשמש את קוני. מה אלו שלא נבראו אלא לשמשני מתפרנסים שלו בצער, ואני שנבראתי לשמש את קוני אינו דין שאני גם מתפרנס שלו בצער? אלא מה קרה? למה מתפרנס בצער? אלא שהורדתי את מעשיי, קיפחתי את פרנסתי, שנאמר, עוונותיכם יטו. אומר על זה המהר"ל, כל נברא פועל לפי תכונתו האופיינית. האש החמה מה עושה? מחממת. המים הקרים מקררים, הצמח צומח, בעל כנף אף, בעל ספיר שט. בהתאם לכך על האדם אשר נבדל משאר הנבראים באותו בעל שכל, לפעול פעולה שמחולת לשכל. ואשר יתכן בהיעדר שכל, כי הכרת הבורא וקיום טובתו זה בדעת השכל. לא ניתן לשכל לאדם כדי שיחשוב מחשבות ויכול תחבולות לתיקון גופו ומזונותיו. הלא בעלי החיים החסרי השכל, גם הם מצליחים להתפרנס, והם לא צריכים את השכל. לא יכול להיות שיש לנו שכל בשביל הפרנסה.
לכן השכל שלנו בא בשביל הכרת עבורו יתברך, כמו שאומר את זה המהר"ל. ואומר לו, אדרבה, אחרות מתפרנסים שלו בצער. והוא האדם מתפרנס תמיד בצער, אפילו שיש לו שכל. גם האדם צריך אפילו בכלל השכל, שזה בכלל אמור להיות להכרת הבורא. רבי נהוראי אומר, מניח אני כל המות וכדומה. תניא רבי נהוראי אומר, מניח אני כל המות שבעולם, ואיני ינהל את בני אל התורה. שכל המות שבעולם אינו עומדת לו אלא בימי ילדותו, על ימי זקנותו הרי מוטל ברעב, אבל תורה אינה כן. היא אומרת לו, האדם בעת ילדותו נותנת לו אחיד ותקווה בעת זקנותו. בעת ילדו מה הוא אומר, וקבע השם יחליפו כוח, ילדו עבר כן שרים. זקנותו הוא אומר, ונבנות בסבד, השיינים ורעיינים יהיו. אנחנו רואים באמת הרבה אנשים מתבגרים, וככל שהם מתבגרים, הם קצת משתמש להם טיפה המוח, ויותר קשה להם. וזה בדרך כלל קורה שאין תורה. בדרך כלל שנסתכל על אנשים שהם בעלי תורה, אנחנו יכולים להסתכל על הרב עובדיה, הרב לא חסר, לא צריך להביא דוגמאות. כל כך הרבה הרבנים, כל כך אנשים קדושים, שיש להם אפילו מעט תורה, הם כל כך פיקחים אפילו בזקנותם. הדרן הלך, 10 יוחסין, וסליק עלה מסכת קידושין. הדרן הלך מסכת קידושין וסדר נשים הדרך חלן. דעתן הלך מסכת קידושין וסדר נשים ודעתן חלן. לא יתנסים מינך מסכת קידושין וסדר נשים לא יתנסים מינן. לא בעלמא דין ולא בעלמא דעתי. הדרן הלך מסכת קידושין ודרך חלן. דעתן הלך מסכת קידושין ודרך חלן. לא יתנשים מינך מסכת קידושין ולא יתנשים מינן. לא בעלמא דין ולא בעלמא דעתי. הדרן הלך מסכת קידושין והדרן הלך. דעתן הלך מסכת קידושין ודעתה חלן. לא יתנשים מינן מסכת קידושין ולא יתנשים מינן. לא בעלמא דין ולא בעלמא דעתי. תכף נעשה קדיש, זה רק אני, תכף אנחנו נעשה עוד 2 הלכות, אבל זה יהיה קדיש לכולם. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ולאבותינו, שתהיה תורתך ומנותנו בעולם הזה, ותהיה עמנו בעולם הבא. חיינה בר פאפא, רבי בר פאפא, נחמן בר פאפא, חי בר פאפא, אבא בר מרמי בר פאפא, רפרם בר פאפא, רכיש בר פאפא, סורך בר פאפא, עדה בר פאפא, ואור בר פאפא. הערב מאדוני נדבר תורתך בפינו ובפירות עמך בית ישראל, והנה אנחנו כולנו, אנחנו צאצאינו וצאצאי צאצאינו וצאצאי עמך בית ישראל, כולנו זה שמך לומדי תורתך, לשמה, מאוהבי תחכמני מצוותיך, כי לעולם היא לי, יהיה להביא תמיד בחוקיך למען לא אבוש, לעולם לא אשכח פקודיך כי בם חייתני. ברוך אתה אדוני למדני חוקיך, אמן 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 סלע ועת. מודים אנחנו לפניך אדוני אלוהינו, סלע חלקנו משווה תמיד דרש וסתום חלקנו משווה קרנות, שאנחנו משקיעים ומשקיעים, אנחנו משקיעים בתורה ומשקיעים דברים עמלים, אנחנו אמינים והם עמלים, אנחנו מקבלים שכר והם עמלים ואינם מקבלים שכר, אנחנו רצים לחיי העולם הבא והם רצים לבאר שחת. שנאמר באתר אלוהים תורדים לבאר שחת, אנשי דמים וגמר, לא ירצו ממהם ואני אפטר בה. יהי רצון לפניך, אדוני אלוהי, כשם שעזרתני לסיים מסכת קידושין, כן תעזרי להתחיל מסכתות וספרים אחרים, ולסיימם, ללמוד וללמד, לשמור לעשות וכן כל דברי תלמוד תורתך באהבה. בזכות כל התנאים והמורים תלמידי חכמים יעמוד לי לזרי שלא תלמוד של התורה הזין מפי מפי זרי וזרע זרע עד עולם. ותקיים בי בהתהלכה תנחה אותך ושורה תשמור עליך והקיצות היא תצלחך. כי בי ירמך לסלך שנות חיים וימינה ושמאלה עושר וכבוד. אדוני עוזרנו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. יתגדל ויתקדש שמי רבה. בעל מה דו עתיד לחייתה על מה ולאחיה מטיח ולאחיה מטיח ולשכנה יחלה ולפרק חייה ולפני לקרתה לירושלים וליקר פולחנה נוכרה נערה ולהטבה פולחנה יקרה לשמיה להדרה וזיבה יקרה ויצמח פולחנה ויקרה משיחה וחי לכון ביום יכול חי לכל בית ישראל בעגלה בזמן קריב אמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם לנעד מהיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי דקודשה ולכו לעילה עם כל ברכתה שירת לשבחתה ונחמתה אדוני מרן בעל מה ואמרו אמן. על ישראל ועל רבם והכל תלמידי תלמידון דעסקים ואותה קדישתה והחתרה קדישה עליהם ודיבי יכולתה ואתה יהיה לנו ולכון ולאום חינם וכניסה והחיים מקודם מהרי שמיה והרעה ואמרו אמן. יהיה שלום הרבה משמיה חיים בשר ושעון נחמה שדבר ופואה גאולה סליחה וכפרה ולרבה הצלה כל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום ממרומיו הוא ברחמיו ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. נעשה רק 2 הלכות ואז קדיש. אז אומר הרב עובדיה יוסף 3 הלכות בייחוד כבוד אביהם. נאמר בתורה כבד את אביך ואת אמך, ואם מצוות תעשה מן התורה לכבד את אביו ואת אמו, וצריך ישראל מאוד בכבוד אביו ואמו במוראם, ששקל הכתוב אותם ככבוד המקום ומראו, כמו שלמדנו. ואמרו חכמים 3 טובים יש לאדם, הקדוש ברוך הוא אביו ואמו. בזמן שאדם מכבד את אביו ואת אמו, אומר הקדוש ברוך הוא מעלה אני עליהם כי הודרתי ביניהם וכיבדוני. ולכן חיוב גדול על כל אחד לקבוע שיעור בהלכות אלו ולהיות בקיא בהם לגודל חומרת המצווה. אומר את זה הרב עובדיה. הלכה שנייה אין גבול למצוות כיבוד אביהם שהיא מצווה יקרה,
וכל המרבה לכבד תורה והרי זה משובח. והם מקיים מצוות כיבוד אב ואם זוכה לאריכות ימים ושנים בעולם הזה ובעולם הבא, לאושר להצלחה בשאר ענייניו, ויזכה שבניו ובנותיו יכבדו אותו ויראו ממנו גם לעת שתמותו. זה גם הבטחה של הרב עובדיה, שמי ששווה את הוריו וגם הבנים שלו ממילא יהיו מעוגלים. והם מקיים מצווה זו בארץ ישראל, שכרו גדול יותר מן קיים מחוץ לארץ, אומר הרב עובדיה. הלכה האחרונה, נאמר בזוהר הקדוש שצריך כל אחד ייתן בליבו לאהוב את הוריו כגופו, עד כאן, ויכבדם מתוך הוקרה והערכה לאיזה מעלה טובה שיש בהם. וכאשר הוריו ישלחו אותו לאיזה שליחות יעשה זאת בזריזות ובשמחה, וראוי שיהיה ניכר שעושה כן לשם מצוות כיבוד אב ואם, ויצווה ילדיו שיקבלו את הוריו והורי אשתו בשמחה וסבר פנים יפות. וכשם שמתן שכרה של מצווה זו מרובה, כך עונשה מרובה. והמצייר את אביו או את אמו גורם לסק ממנו השכינה וגזרות קשות באות עליו, ולוקה בייסורים. ואף אם תשחק לו השעה כאן בעולם הזה, יפרעו ממנו עולם הבא. כמו שאמרנו, ישרשימו בשמיים. יאללה, קדיש. יש פה להם ספרים? רגע, קחו סידורים רגע, קחו סידורים. רבי חנינא הקשה ורצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך ירבה עם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ועלמא לברה כראותי והמליך חוטא ויצמח וקנה ויקרב משיחי, וחי לאכול ביום יחום וחי לאכול בית ישראל מעגלה בזמן קריב ואמרו אמן. יהא שמי רבה מברך לעלה מעמי הלוויה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה, שמי לקודשה וברכו ואלה מן כל ברכתה שירתה ושבחתה וחמתה דאמירם בעלמא ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידיון והכל תלמידי תלמידיון להשכיל בורתה קדישתה ויבעתה דוד וכל אתר לאתר ידע נא ולכל ולאום חינם וחסדה ורחמי וכולם עמי שמעיה והרע ואמרו אמן. יהא שלמה רבה משמעיה חיים ושבע וישועה ונחמה ושזרה ורפואה ובריאה וצלחה וכפרה ורימה והצלה יען כל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום וחוכמה וברחמה ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. נעשה גם השכבה.